אביגיל וייסמן, רק לומר לך שמאוד מאוד מאוד אהבתי את השיר שלך, ואני עכשיו הולכת להגיב לו, שאת עכשיו, אם את רואה את זה, את לא תתרגשי, ואם התגובות לא יהיו מושבתות, אז בבקשה תגיבי, ואם הן כן יהיו מושבתות, אז בבקשה תעקבי או תתני לייק, כי אני עשיתי סרטון על השיר שלך עם מילים שכתבתי, יש לו סרטון הזה כבר 226 צפיות והתגובות שלו מושבתות, אז בבקשה תתני לייק או תעקבי, ועכשיו אני הולכת לכתוב לך תגובה על השיר המושלם שלך, ובאמת זה שיר שממש מחזק אותי, וזהו, נתראה בחלק 2 שאני אראה לכם מה אני כותבת על השיר המושלם הזה.